אחר. ילדים רבים מכות, וילדים מתחצים למורים. ולמבד זה, אני לא יודע איך בבית ספר חילוני מלמדים תנ"ך, מורה שבכלל לא מאמינה בקדוש ברוך הוא. אין אף אחד שרוצה שהבן שלו יהיה נוצרי חס ושלום, אבל בבית ספר החילוני מלמדים את הקוראן ומלמדים את הברית החדשה, וגם מבחינת הילדים, בבית ספר חילוני, ילדים רבים מכות, ילדים מקללים, בכלל לא יפה. כשנכנס לספר תורני בהתחלה, היה פשוט דבר שונה, אני לא התרגלתי לכזה דבר. ילדים מקבלים אותי, מה שלומך, מאיפה באת, איך אתה מרגיש, ועזרו לי להיכנס לתוך התורה ולתוך עבודת השם. אני אשאיר להגיד להם כמה דברים. חז"ל מביאים, כתוב בפסוק, ורב שלום בנייך. חז"ל אומרים, אל תקריא בנייך, אלא בונייך. למה? הבנים, למה קוראים להם בנים? בנים לשון בניין. הבנים הם בעצם בונים את ההורים. לכן אומרים חז"ל, בן קרא דאבוי. בן הוא כמו הירך של אבי, הוא ממשיך את דרכו. איך שהבן מתחנך בקטנותו, זה מה שהוא יהיה שהוא יגדל. אם הבן מתחנך לתורה ולעבודת השם ולמצוות ובדרך טובה, למידות טובות זה קודם כל. לכן כתוב, לעולם יהיה אדם. ואחר כך יהיה ירד שמיים. אם ילד מתחנך לא להתגאות, לא להתחצף למורה ולהורה, כמו שתורה מצווה אותנו, אז בסוף יוצא ממנו דבר טוב. אבל אם ילד מתחנך ללכת למשחקי כדורגל בשבת ולפתח גרעינים ולשאול כל מיני צעקות ומבלבל בכבוד הורה ומורה, מה יותר טוב ממנו? כן, אני מציע לכל הילדים, לכל אחינו היקרים שעדיין לא חזרו בשירה ועדיין לא נמצאים בבית ספר תורני, ומיד ייכנסו לשם, אף פעם לא מאוחר. אני רוצה להחזור ולהגיד, אני ממש מבקש מכל היהודים, רק תראו את הדרך, רק תנסו את זה. אני יש לי ניסיון, אני עברתי את זה, זה ממש עולם אחר, זה שני עולמות שונים. מי שעדיין לא הגיע, אני ממש מתכנן במרת נפש עבדך המיוסרים בצל ידך יחסו בניך המדוכאים עיניך אליך יסברו בתחנו נפה אליך ידברו
השם הצליח ענה, ענה השם, בדי נפש עבדך, ענה השם הושיע ענה, ענה השם הצליח ענה, ענה השם, בדי נפש עבדך, עבדך, ענה השם, לבד.